ובפרסומות אנחנו יכולים להראות לכם את הסלטים, את ההכנות שיבואו איך אומרים? מה זה тут באנגלית? לא יודעת. אפטייז. זה באפטייז יהיה לכם בשולחן לפני הקבלה של הלחם הזה שאתם ראיתם מקודם. אפטייז, זה יהיה באפטייז, זה הארוחה שלו, זה לא סירה, זה בשלה, וזה, לא הנה יש בשלה, זה הטבח שלנו וזה הרוצח. מה קורה? בקיצור, עברה איזה 40 דקות, תכלס עבר איזה שעה ורבע, אבל 40 דקות זה סבבה. שים לב, תראו איך התנפח. מה אמרתי לכם היא תעשה? יצא ככה, ואתם מקמחים טיפה. רגע, אתה מפריע. מקמחים טיפה את זה, לא הרבה. את המשטח. את המשטח בגלל שיש כבר שמן פותחים את זה. אל תדאגו, הכל יצא. אל תחשבו. שימו לב. הופ, מה אמרתי לכם? הכל יוצא, חשבתם נדבק, כי אני איזה באס עכשיו. אבל לא, זה הכל מטעה. הכל מטעה, שימו לב, הופ, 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 הופ. כמו ב... בואו תראו, בואו. יאללה, סכין טוב, סכין טובה. סכין טובה. שימו לב. שימו לב, טוב לב, לוב לב. אתה לוקח, אני עושה חלות, שתי חלות. טוב. אוקיי. אתה רחוק. אני לא רחוק, זה בסדר. הנה, חותכים בחצי. הסכין הזאת לא ממש חדה, אבל לא משנה. וחצי אחד שמים בצד, וחצי אחד שמים עוד טיפה קמח, שיהיה טיפה פחות... ככה. ועכשיו מרדדים. מה זה מרדדים? עוברים עם הארוך. זה הפטנט, לא להתעצל. זה הפטנט, באמת לא להתעצל. זה הפטנט. זה הפטנט, זה מה שעושה את החלה מאובררת. יש פה מישהו מפריע, רוצה שיראו אותו בערוץ 2. שימו לב. לוב לב לב. שימו לוב לוב לב. וככה. ולעשות מין כזה מלבן. שימו לב. לעשות מלבן. איזה בצק יצא לנו, רטוב. רטוב. שימו לב. עכשיו אני מגלגל. אלי, אתה רואה? כן. למה זה? אלי, אתה רואה? אתה מגלגל ככה. ככה מגלגלים. איזה הפרעה באמצע השידור. אני לא מפה. ועושים רול אחד גדול נקניק באורך של בערך איזה מטר וקצת. מייל. איזה מייל וחצי ככה. שימו לב, אני רוצה שתתקרב, תראה כמה זה דביק. תסתכלו כמה הוא דביק, נכון? ככה הוא צריך להיות. זה יהיה עכשיו לאוכל. אלי, אחרי שעשינו את זה, שלא יהיה יותר מדי דק. רבותיי, לא אלי. אז מי? רבותיי. רבותיי, שימו לב, נכון. צופים יקרים. צופים יקרים, שימו לב, שכחתי. עושים את הצורה 2, 2 כולם יודעים, נכון? אלי. זה קצת דביק, זה טיפה דביק, אז אני אשים טיפה ככה ביד, ככה. טיפה דביק, ככה, הנה. ככה. ואת הצורה 2, את הצד התחתון אתם מעלים על הצד ככה באמצע, אני לא יודע איך אומרים.
ואת הצד הזה אתם מלפפים ככה, כאילו עושים שים 8. כן, ככה, תסתכלו. מייצרים 8. מייצרים 8. תייצרו אותו איך שאתם רוצים. אחד לא. אחד למעלה ואחד מלמטה. בדיוק. את זה שמלמעלה לוקחים מתחת לזה, לעין הזאת פה, ושמים ככה. ואם אתם רוצים, וזה ככה. WW. וזה שפה, אם את זה שמנו, אז את זה... מלמטה. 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 תפנה אותם ליוטיוב, נו. רגע, WW. שימו לב. עכשיו, רק רגע, חכו. איפה התבנית? הנה תבנית. רבותיי, תבנית כזאתי. תבנית, ואת בבקשה, את הפייפר פרגמנט. נייר פרגמנט. יש פתוח? איפה? הנה, יש פתוח, לא לקחת את החדש. ולחתוך חתיכה. אם אין מספריים, לעשות ככה, הנה, היא לא מפה, אבל היא עוזרת גם. ויופי, שמים, רגע, תביא, שמים את זה פה, ולוקחים בעדינות, ושמים ככה, ושמים בצד, ומכסים לעוד איזה חצי שעה. הנה, ככה. לא הולך לי, בוטו. אותו דבר את השני. אותו דבר את השני. ואם אתם רוצים את המתכון, WW. כן, אם אתם רוצים את המתכון, www. כמה W? W3. facebook.com. בדיוק. ביי ביי. אני מכין את השני. תתראות בבא, זה השני. זה כאלה צריך, זה לא... מה יתחבא פה? זלג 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 זלג. הנה האננס אתם שלי. רוצים לדעת איך לערבב ככה? תשאלו את טלה. תשאלו את טלה. איך של עוואנה. שימו לב, יש איזה פדחה. לא קרה כלום. בדרך כלל שמים, מה אני עושה? כל אחד יכול מה רוצה. אני לוקח את הצהוב של הביצה, שם כפית מים, מערבב, שם כפית סוכר, מערבב, ועם זה לא ערוץ 2, אדוני. ועם זה אני מבריש את שימו לב, אני מבקש. שימו לב פה, בבקשה, תתן פה איזה זום. הופה! וואי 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 וואי. אוקיי. ברק אללה, ברק אללה. וטובל, טובל, ונותן לו בטבילה. בדרך כלל זה שמן זית, אבל וואי וואי, זה חידוש, זה שדרוג. זה שדרוג. דרך אגב, בוא נבדוק איך זה יצא. אולי אנחנו נשנה את זה ב-WW. כן, אולי אם זה יצא טוב, אנחנו נשנה את לאן אתה הולך? You're talking and you know. שימו לב, ככה, שימו טוב לב, טוב לב, לב, לב. לב, לב, לב. שימו טוב לב, לב, לב. ומתי אתם גמרתם לשים את הסומסום, 170 מעלות בתנור. אצלכם זה 170, פה זה 375. איפה השנייה? בתנור. וכמו שנאמר, זאתי קצת טרפשת, אבל לא נורא. ברצלולה, זה קצת. זאתי קצת טרפשת, זה יצא כמו... פיתה? חלה עיראקית. קפקזית. או יכול להיות גם חלה קרוסנית.
שמתי קצת שמן, את האמת לא שמתי קצת, שמתי כבר הרבה, למה הסומסום לא יתאפס. והסומסום, אם אין לכם שמן ולא ביצים, תשימו דבק 3 שניות. גם עובד. זה קצת, אבל בסדר. העיקר האוכל טעים לציין. עכשיו תעקו עוד 20 דקות, חצי שעה גג. הכינותי מראש. הכינותי מראש, הנה. אל תשכחו לשים כפפה. הכינותי מראש. הכינותי מראש. איפה פותחים. המחבר? וואלה. וואו, מצפצף עוד מעט. זה בועז, בועז, לך תעשה נפנוף, בועז, לך תעשה נפנוף. איפה המחבר שקיבלתי את בועז כך. הוצאתי אותו ושמתי אותו איזה דבר, איזה דבר. כל ככה זה הכבוד. יוצא. you don't מסמן אותי, או, עושה רוח. זה כדי שלא יהיה לנו אזעקת שווא. ובודקים שזה איך קל. בודקים שהחלה טובה? איך בודקים? מרימים. It's hot. It's hot and קל. And easy. And Easy, light. light. זהו. יצא לנו אחלה חלה. אחלה חלה. והחלה, זה בדיוק איזה חלה. זה חלק, זה גם חלה לייט. זה חלק גרוטינית. And what is name of this חלה? This חלה is קרוזיה חלה. תסתכלו. ביטון, בבקשה, ביטון, תסתכל. ראש גרוזים. כמו ראש קרוזיה, בבקשה. יפה. כל הכבוד. בבקשה. בבקשה. Don't worry about a thing.